Yeah. בוקר טוב, בוקר טוב, לא קפה ולא תה, שב נראה אותך ככה ברוך השם. לא, אל תכין, אני שם, אל תכין, לא, אני אחרי השיעור. תודה רבה, באמת, יקובל ברצון. כאילו הכנת קפוצ'ינו. יעלה עליך כאילו הכנת קפוצ'ינו עם כל המצוות הכלולות בה. אם לא, הוא משלם אותו באמצע... את מה הוא משלם? את הברכה. בעזרת השם, אז אנחנו נברך אתכם בעזרת השם, שיהיו כולם מבורכים, עושה ועליכם ככם, אלף פעמים בבריאות, בנחת, בשמחה, בשלום, בשלווה, ינוס ומסננו מפנינו, השם יתברך, יזכה אותנו לשמחה גדולה, יזכה לראות כולנו, פני משיח צדקנו, בחסד וברחמים, כן יהי רצון, שזכינו, הנה נשלב עם הברכה, שזכינו, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ובזה נעמוד קצת להבין מה שאנחנו מברכים בבוקר, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. האם זה נקרא אשר בחר בנו מכל העמים, שאומרים לנו רבותינו זיכרונם לברכה במדרש בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא סיבב אצל כל האומות ואמר להם אתם רוצים את התורה? ואמרו לו האומות, מה כתוב בה? אמר להם לא תרצח, אמר להם לא רוצים, אמרו לו לא רוצים. לאלה אמר להם לא תגנוב, אמרו לא רוצים, לא יכולים לעמוד בזה. ואף אחד לא קיבל את התורה, שבאו בנים חביבים, עם ישראל, ואמרו לקדוש ברוך הוא, לא רוצים לשאול בכלל מה כתוב בה. נעשה ונשמע. קודם כל אנחנו עושים, אתה רוצה לתת לנו? סומכים עליך, בטוחים בך, בלב שלם ובנפש חפצה, מה שתביא לנו מקובל עלינו. תביא לנו התורה הקדושה, לא שאלו בכלל מה כתוב בה. ונתן את התורה לעם ישראל וקפה עליהם הר כגיגית. אבל זה נקרא אשר בחר בנו מכל העמים. אם הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, לא היה מציע את זה לאומות העולם, או שהיה מציע לכולם, וכולם היו רוצים את התורה, והיה בוחר בנו ולא באומות העולם, היה יותר מובן, אשר בחר בנו מכל העמים. אבל הצעת לכולם, אף אחד לא לקח. למה זה נקרא שבחר בנו? נכון? אשר בחר בנו, בחרת בנו? לא בחרת כביכול בנו, נתת לכולם. אנחנו אומרים את זה כמה וכמה פעמים, קידשתנו במצוותיך, קירבתנו לעבודתך, וכו' וכו'. זה גם פלא גדול באמת כל הסיפור הזה, שהקדוש ברוך הוא הולך ומביא את התורה, מציע אותו לאומות העולם. באמת עולה על דעתנו שהוא היה מביא את זה לאחד מאומות העולם? הרי עם ישראל היה במצרים בשביל להכין את עצמו לקבלת התורה. אחרי שיצאו ממצרים היו 49 יום בשביל להכין עצמם לקבלת התורה. איך ייתכן פתאום איזה גוי חמור יבוא ויקח את התורה ומציע להם את התורה? מה קורה שם? זה מציע להם את התורה, הם אומרים לו לא רוצה. למה אתה הולך להציע להם את התורה הקדושה? אור החיים כותב דבר מעניין. הצצתי, כותב אור החיים, בהשכלת דבר זה שאמרו בספרי, פרשת וזאת הברכה. כשנגלה השם יתברך על ישראל לתת התורה, הלך אצל בני עשיו, אמר להם, מקבלים אתם התורה? אמרו לו, מה כתוב בה? אמר להם, לא תרצח. אמר לפניו, ריבונו של עולם, כל עצמו של אביהם רוצח הוא, ועל כך יבטיחו אביו, ועל חרבך תחיה. הישמעאלים הם גנבים גדולים. פה היום שכנים שלנו גם. אז הם גנבו לעשיו גם את הלא תרצח, כי היום הם לקחו את זה חזק גם. לא של האלה בני אדום חסר, לא חסר להם בכלל, הם עושים את זה יותר בכמויות שמשבור יצאים. הלך אצל עמון ומואב, אמרו לא תנאף, אמרו לו עצמה של הערבה להם היא. אנחנו מהות, אומרים להם מהות של הערבה. הלך ומצא בני ישמעאל, אמר להם לא תגנוב. אמרו הישמעאלים לא תגנוב? ריבונו של עולם, כל עצמו, אביהם, ליסטים היה. וכאן זה דבר מאוד מאוד מעניין שכותב רבנו האור החיים הקדוש. וישא עיני ויראה חיבת הקודש הוא אדון ישראל אשר התנהג עם העמים בסדר זה להקים לכל אחד מצווה
שיש להם טענה כנגדם, כי אולי שידע שיקבלו כיוון שאין להם טענה כנגדה, ותשימו לב, ונתחכם ברוך הוא, כדי שלא יתלו שכר על קבלת מצווה ראשונה, שאין להם עליה מענה, הוא פתח דבריו להם רוממות אל, להשמידם מנחלת שדי, ובחר לו יאללה לעמו סגולה. אתה רואה, שאור החיים הקדוש כבר עומד בשאלה הזאת, אשר בחר בנו, אומות העולם לא רצו. הקדוש ברוך הוא יצא, ידע שאומות העולם לא יצאו. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, יכל ללכת בסדר אחר. להתחיל תרי"ג מצוות מההתחלה. החודש הזה לכם, מקובל לכם? מקובל. קורבן פסח, אתם מוכנים? בסדר. זה בסדר. ואז להגיע ללא תרצח, לא, עד כאן, לא תרצח, אנחנו לא יכולים. יש לנו מסורת מאבותינו, לא תגנוב. מסורת מאבותינו. למה הקדוש ברוך הוא אומר, אור החיים הקדוש לא עשה ככה? אומר האור החיים הקדוש, אם הייתי עושה, הקדוש ברוך הוא היה עושה ככה, היה צריך לתת להם שכר על המצוות שהם כן הסכימו לקבל עליהם בתחילה. הרי כל התורה כולה זה עסקת חבילה. נתחכם, הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה להם שכר עם מחשמם אפילו על מצווה אחת. לכן פתח להם ישר בקשה. ישר בהכי קשה. יודע איפה הנקודה שלהם שלא יכולים לעמוד בה? לא תרצח. לא תרצח. לא יכולים לעמוד בה. אז לא רציתם לקבל את התורה, אתם בטוחים שאתם לא רוצים לקבל את התורה, ודחה אותם מכל וכל, ואין לכן לאומות העולם שום טענה ושום מענה, אפילו שבע מצוות בני נוח שלהם, נצטבו בסך הכל בשבע מצוות, גם אותם, אתה רואה שהם לא יכולים לעמוד בהם, כל שכן תרי"ג מצוות, אבל השתבח שמו לעד, עשה את זה בצורה כזאת מחוכמת, כזאת חכמה, שלא יוכלו לקבל שכר, אפילו של מצווה אחת. וזה אנחנו מבקשים, מודיעים לקדוש ברוך הוא בכל יום, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, כי הקדוש ברוך הוא גם יכל להפתיע אותנו עם דברים שקשה לנו לקבל, והקדוש ברוך הוא אמר, כיוון שאתם סומכים בני, כיוון שאתם אומרים לי נעשה ונשמע, אז אתם לא צריכים לדאוג משום דבר בעולם, אני אתאים לכם את התורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא יתאים לנו את התורה הקדושה, נכון? נסתכל באורייתא וברא עלמא. הקדוש ברוך הוא יסתכל בתורה וברא את העולם, אבל כביכול התאים את התורה הקדושה אלינו. הראיה, מה שאנחנו לומדים באשת יפת תואר. שם כתוב שהיה צריך להיות אסור אשת יפת תואר. למה התיר אותה הקדוש ברוך הוא? כיוון שראה שלא יוכלו לעמוד בה, התיר אותה. הנה הקדוש ברוך הוא התאים את התורה לישראל, התיר אשת יפת תואר, כדי שיהיה כוח לעם ישראל לקבלה. מכאן אתה למד שכל תרי"ג מצוות, כל מה שציוונו הקדוש ברוך הוא בתורתו הקדושה, יש ביכולת של האדם לקבל. גם אם הוא חושב, אני לא יכול לעמוד כל כך הרבה חוקים, כל כך הרבה משפטים, כל כך הרבה דברים קשים, דקדוקי דינים, דקדוקי הליכות, חס ושלום. אם הקדוש ברוך הוא נתן אותו לישראל, סימן שהוא ידע בוודאות, שעם ישראל יכול לקבל את התורה. יש זוהר הקדוש בפרשת בלק, לא פתחתי את זה קודם, אולי נוכל למצוא את זה מהר, אבל מי שרואה אותו, פלא פלאות. לכן דקה אחת ננסה למצוא אותו, את הזוהר הזה. אם לא, אז נגיד אותו בעל פה. בסדר, נגיד אותו בעל פה, אבל אין כמו לראות אותו בפנים. אני לא זוכר, ראיתי את זה. ולא סימנתי אותו. זוהר הקדוש כותב בעצם שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו מעולם לא התכוון לתת לאומות העולם את התורה הקדושה. הוא רק לא רצה שיהיה כתרוגים שאומות העולם, שבעצם הסיטרא אחרא שהוא שולט עליהם, יבואו ויגידו, למה אתה נותן את התורה לעם ישראל
ויבואו וימלאו אותם חזה שלום בכתרוגים וכל מיני מרעין בשים. לכן הקדוש ברוך הוא עשה בחוכמה גדולה. מה עשה? הלך לסמך מהם והראה לו, אומר משל, למלך שרצה לתת מתנה לבנו, אבל פחד שכל מיני אנשים התקנאו בו. הלך והראה את המתנה לאלו הקנאים, אבל לא הראה להם כמה המתנה טובה, אלא להפך. הראה להם שהמתנה הזאת צריך להיזהר בה הרבה, ואם חס ושלום יהיה לה קלקול קטן או דבר קטן, אז יהיה סכנה גדולה למי שלוקח אותו. ומיד כל הקנאים האלה נתבעלו ואמרו, מה אנחנו ניקח את המתנה הזאת? לא, אנחנו לא רוצים, זה מסוכן, זה לא טוב בכלל, בשבילנו לא טוב. אומר אבל במשל, אותם הקנאים שהיו שונאים את בן המלך מאוד, אמרו למלך, אדוננו המלך, לנו זה לא כדאי. אבל אנחנו אומרים לך, כדאי מאוד שתיתן את המתנה לבן שלך, כי הבן שלך ישמח בה. אלה הקנאים, הרשעים, התכוונו חס ושלום שבן המלך תפול עליו רעה, תפול עליו ומטה בפחד, כי הם ראו כמה כביכול יש דבר לא טוב בדבר הזה. אמר המלך, מה כדאי לי באמת להביא את זה, את המתנה הזאת לבן שלי? אמרו לו, כן, כדאי לך לתת לבן. ואז השונאים בעצמם באו ושכנעו את המלך לתת את המתנה, ודאי שהם לא כתריגו. וכך אומר הזוהר הקדוש, כך אומר הזוהר הקדוש, שהשתבח שמו הקדוש ברוך הוא, הלך לאומות העולם והראה להם את מה שכביכול נראה לא טוב בתורה הקדושה, נראה לא טוב. הם כתוב שם לא תרצח, אתה יודע אם חס ושלום אתה תעבור על רציחה? אתה יודע שרציחה זה לא רק רציחה בידיים, זה אפילו הלבנת פני חברך ברבים, נקרא לא תרצח. תוספות כותבים שזה כמו אחד מג' עבירות חמורות, גם הלבנת פני חברו ברבים. אז אומות העולם נבהלו, מה אתה הולך להביא לנו את המוקש הזה? זה שדה מוקשים, אתה מכניס אותנו. מי יכול לקבל את התורה הקדושה? ואלה של החמדנים, ואלה שהם בעלי עריות באומות העולם. הראה להם כביכול את מה שנראה רעיל בתורה הקדושה. בשביל מה עשה להם את זה הקדוש ברוך הוא? בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. לא רוצה שיהיה לכם כתרוגים. עד שעשית רעך, אומר הזוהר הקדוש בעצמו, אומר לקדוש ברוך הוא, אני חושב את המתנה הגדולה שלך חייב לתת לעם ישראל. תן אותה רק לעם ישראל. הוא לחץ, נתן למשה רבנו מתנות. נכון? מה נתן לו למשה רבנו? קטורת. נכון? בוא ניתן לך מתנות, רק תיקח את התורה הקדושה. איך ייתכן? מי מקטרג, מי מסתין מהמספר אחד שאתה אמור לבוא ולקטרג, ושלא שעם ישראל לא יקבלו את התורה? אתה בא ומשכנע את עם ישראל לקחת התורה, אתה בא ונותן לו עוד למשה רבנו מתנות, כן. כי הקדוש ברוך הוא בלבל אותם. הקדוש ברוך הוא ראה להם כאילו התורה הקדושה זה רע, כאילו התורה הקדושה זה סכנה, כאילו התורה הקדושה חזה שלום זה מוות. אבל אנחנו נשתבח שמו, קיבלנו את התורה שזה תורת חיים. בחרבנו מכל העמים, נתן לנו תורתו, תורתו תורת אמת. חיי עולם נטע בתוכנו. אז זה פלא פלאות. ואז חזה שלום באים כמה אנשים, שהם לא יודעים, ולא למדו את התורה בצורה נכונה, ומסתכלים על התורה כמו שעשה מחמא מסתכל עליה. כאילו חז ושלום התורה זה תורה של צער, כאילו התורה זה קשה, מי ששומר תורה ומצוות קשה לו, מעמיס עליו, מכביד עליו, צריך עכשיו שבת שלמה, אי אפשר לדבר בטלפון, צריך ללכת ברגל, אסור לנסוע ברכב, אסור ואסור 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 ואסור, גם אסור נלווה עימם, כמה איסורים, כמה איסורים? התורה זה איסורים? חס וחלילה, התורה זה עצות, עצות טובות, לעבור את העולם בטוב. התורה זה רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כל מצווה ומצווה זה משמח. אחד הולך לקנות פלאפל, פלאפל משובח, ראית אחד המוכר מוסיף לו כדורים, הוא צועק עליו, איי, כמה כדורים אתה שם, מספיק? שמח, שם לך כדורים. הלכת להוציא 1,000 שקל מהכספומט, יוצא לך 20,000, לא מהחשבון שלך, איזה מהחשבון שלך, מה זה עושה? יוצא לו 20,000, אומרים לו, 1,000 מהחשבון שלך, 19 מתנה, זכית להיות הלקוח, לא די, מה אתה מביא לי מלא, מלא, אני עוד צריך לסחוב את זה עד לבית, השתגעת, אני צריך לקחת כל השטרות האלה, לסחוב אותם עד לבית? מה, לסחוב אותם, לסחוב אותם עד ל... זה לא פשוט. אתם יודעים, היה בן אדם, בלילה ישן, הילד ישן לידו,
המיטה שלו לא הייתה מסודרת, היה מגבונים על המיטה, סדיני מגבות על המיטה. הילד ישן לידו, בלילה הוא חולם שהוא הולך לכספומט להוציא כסף, ויוצא לו כמויות של שטרות, כמויות של שטרות, והוא מתמלא, מתמלא, מתמלא בשטרות. קם בבוקר, מה הוא רואה? בעוד שהוא ישן, הילד שלו פתח את המגבונים וכיסה אותו. עושים מגבונים, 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 הוא בחלום שלו התערבב עם המציאות, כאילו יצא עליו שטרות. אבל כמה יכביד עליו השטרות, הוא ישמח, למה? הוא יודע שכל שטר כזה, איזה רווח אני מרוויח. התורה שלנו היא שם חיים. לכן חז ושלום, אם ירצה השם, נמצא את הזוהר הקדוש, נביא אותו יום אחד מבפנים. אסור להסתכל כמו שאומות העולם הסתכלו על התורה. אסור להסתכל על התורה כמו שחז ושלום עשה מחמם, להסתכל על התורה שאמר לקדוש ברוך הוא, תן את זה לבניך. אנחנו צריכים לדעת כמה התורה היא טובה. אם כי, באמת, זה לא פשוט. זה לא פשוט. בכלל, החוקים והמשפטים, הדברים שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, כשמתחילים לשמוע מה שמדברים רבותינו, שמבינים קצת בכל העניינים הרוחניים, אתה רואה שבאמת יש דברים שהם לא פשוטים. נכון, כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו זה עצות, זה רווחים. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. אבל מעיד חס ושלום אדם שעובר עבירה, בסדר, מה, בסך הכל עברתי עבירה. כשהוא מסתכל, פותח את העיניים ורואה מה שכותבים רבותינו, הוא רואה באמת שהוא שיחק באש. הוא רואה באמת שזה הרבה יותר מלהסתובב בחנות של חרסינות קטנות ויקרות, ואתה צריך להיזהר שלא לפגום חס ושלום. גם בעולם חס ושלום צריך להיזהר שלא לפגום. מה לעשות? בני אדם אנחנו, לא מלאכי השרת. ואז בן אדם יכול להיכנס חס ושלום למראה שחורה, יכול להיכנס לפחד, יכול להיכנס לחלחלה, אבל השתבח שמו של הקדוש ברוך הוא, נתן לנו מתנות גדולות. איזה מתנה גדולה? נתן לנו את הימים הקדושים האלה, שהם נגמרים ממש השבוע. זה סוף, זה פרשת משפטים. אנחנו יומיים, שלוש, לפני סיום ימי השובבים, שעליו כותב רבנו האריזל, קריא לכם הלשון, בשער רוח הקודש. הזכרנו את זה כבר. ימי השובבים הנודעים, יש מנהג קדום בכל ישראל, כך היה בזמנם, כל ישראל, כל ישראל, להתענות 40 יום רצופים, כך היה, תראה איזה כוח היה להם, מיום ראשון של פרשת שמות, עד פרשת תרומה, משפטים, עד תחילת פרשת תרומה, סוף שבת הזאת, ונתנו סימן בהם, שובו בנים, שובבים, שמות וערה, אומר אריזן, בו בשלח יתרו משפטים, והנה עיקר התענית בהם ב-40 ימים אלו לא נתקנו אלא על אבון הקרי. וימים אלו מסוגלים להתענות בהם על אבון זה יותר מכל ימות השנה. וטעם הדבר אומר רבנו האריזל, ממה שביארנו בעניין גלות מצרים, מחומר ובלבנים, שאותם שנשתעבדו בגלות מצרים היו אותם הניצוצות של הנשמות שיצאו מאדם הראשון, אותם 130 שנה שפרש, מהאישה והיה מוליד, חז השלום שדין ורוחין, הידי טיפות וכל אלו נתקנו בגלות מצרים ההוא. ולכן, אומר רבנו בזמן הפרשיות אלו, יש בהם סגולה לקבל תשובת האדם המתענה בהם על אבון זה. ולכן הם מתחילים עם פרשת שמות, ששם היה תחילת השעיבוד, מצטיימים בפרשת משפטים, סמיכות כי תקנה עבד עברי אל מתן תורה, כי אז נגמרו אותם הניצוצות להתקן, ובימים ההם, בזמן הזה, כשקוראים את הפרשיות האלה בתורה, יש כוח לתקן הדבר הזה. ורבותינו לימדו אותנו שזה זמן מסוגל יותר מכל הזמנים, ושערי שמיים פתוחים. ולכן בכל המקומות, כמעט כל המקומות כולם, שמבינים בעניינים האלה, עושים תיקונים בימים האלה. נכון שדיברנו בעניין הזה וזה פשוט, לפני שבן אדם עושה תיקון, צריך לעשות קודם כל תשובה. זה לא עוזר עכשיו לעשות תיקון, ללכת לעשות תענית או לבדות תענית, וכיוצא בזה בלי שבן אדם באמת מקבל עליו מצוות עשה של התשובה. זה הראש וראשון במעלה. אבל צריך לדעת שזה לא משחק. נכון, התורה הקדושה זה עושר. נכון, התורה הקדושה זה רווחים ענקיים. נכון, התורה הקדושה זה לא כמו שעשה מחמם, צייר את זה שזה חס ושלום עונש לישראל.
ודאי שלא, זה שפע גדול. אבל כשחז ושלום אדם לא לוקח את השפע, כשחז ושלום אדם פוגם בשפע, אז נהיה חז ושלום תקלות גדולות שאת זה צריך לתקן. אין כמעט בן אדם בעולם שאין לו קשיים מסוימים. אני רק קורא מה שכתוב, אני לא אומר משל עצמי שום דבר. כל העניין הזה של הקדושה זה בראשי תיבות מזל. לא רוצה להגיד את האבון הזה, זה נקרא בראשי תיבות מזל, מם, זין ולמד. כל עניין האבון הזה. וזה בדיוק תלוי בו המזל. ככה מלמדים רבותינו. כל בן אדם היה רוצה, השתחרר לו הפרנסה, יש כמה עיכובים, כמה דברים, שישתחרר לו בשידוחים, שישתחרר לו, שיהיה לו ילדים טובים, שיהיה לו נחת, שיהיה לו שמחה. מה זה תלוי הדבר הזה? במה זה תלוי הדבר הזה? מה, לקדוש ברוך הוא חסר שפע לתת אותו לכל עם ישראל? לקדוש ברוך הוא חסר כסף שהוא יכול לתת לכל אחד להיות עם מאות אלפים ומיליונים בחשבון הבנק? לקדוש ברוך הוא מפריע שלכל אחד יעש כמה ילדים שהוא רוצה ובנחת ובשלווה ויהיה לו שמחה? מה, יש לנו צד שאנחנו, ככל שאדם יותר חכם יהיה לו יותר כסף? אנחנו רואים בעולם שזה לא ככה. אנחנו רואים שזה תלוי במזל. תלוי במזל. במה תלוי המזל? בעניין הזה. ולכן צריך לתקן. אז איך מתקנים? אז יש כמה שיטות. יש ברבותינו, כתבו הרבה שיטות. רבי נחמן מברסלב אמר, תקרא, לך למקווה, תקרא 10 פרקי תהילים. תקרא את התהילים האלה, תיקון הכללי שלא היה כמור מתחילת העולם ועד סופו, תקרא את זה. יש הרב אלפיה, עליו השלום, שתיקן מה שעשינו פה ומה שעושים בהרבה מקומות, כולל בחלק מישיבות המקובלים. תעני דיבור, 3 ספרי תהילים ביום. ויש את התיקון שאמר הרופא הגדול. הרופא הגדול, אדם צריך רופא, מה מחפש? את הרופא הגדול ביותר. רבנו אריזה, מי הבין יותר ממנו בקבלה? מי יכול להבין מי זה בכלל רבנו אריזה? רבנו אריזה כותב שאדם לא יכול להיות מתוקן בלי שעושה את הסדר שהוא תיקן. שהסדר שהוא תיקן הוא פעידה לתעניות, 84 תעניות רצופות, כפול 5 פגמחת. נו, אז מי יכול עכשיו להתענות 84 תעניות? מסכן, אם הוא היה בגט, הוא הופך להיות איזה לפה, דק, מסכן. בקושי אדם יכול היום, אתה אומר לו, יש עוד מעט צום תעניות, אה? מה אתה תעזור אותנו? תעזור אותנו, אני אקח אותך לחרמון, תתגלגל שם. הרב שי. הרב בלסה לחרמון. לא. קח את הכל לטיול גלגולי השלג. אדם לא יכול לעמוד כמעט היום בסיגופים ותיקונים, וכבר אמרו רבותינו שהסיגוף הכי גדול והכי טוב זה לעסוק בתורה גם כשקשה לך. והסיגוף הכי גדול והכי טוב זה מישהו פגע בך פגיעה גדולה, אל תענה לו. איזה קשה זה. הוא יעדיף 10 פעמים להתגלגל בשלג, בקור גדול. רק תן לי עכשיו לקום מהשלג ולתת לו באבי אביו, מה שנקרא, לתת לו בראש שלו ולהחזיר לו כמה הוא רשע, כמה פגע בי, לקום עליו ולהחזיר לו. 10 גלגולי שלג הוא היה מעדיף ולא זה. זה לא כפרת אבון, זה כפרת אבונות. לעסוק בתורה בעייפות, בעייפות. הוא עייף, עייף. הוא לא יכול, הוא בא ועוסק בתורה, זה סיגופים. לכן סיגופים, מן דחר שמה, בדור שלנו לא עושים בכלל. אבל האריזה לומר, לא יעזור לבן אדם. כולנו יודעים שיש מנהג בירושלים, וזה על פי הקבלה, אחרי 120, שבן אדם נפטר מבקשים, אף אחד מיוצא על הצו לא יצא אחר הנפטר, רק באיש. באישה מלווים, באיש בשום אופן. לא בנים, לא בנות, לא נכדים, לא נכדות, לא נינים, לא נינים, אף אחד לא יצא אחריו. למה? פחד פחדים. אומר, יש עוד כאלה שמחזיקים עצמם ילדים של הנפטר. כל דברים שבן אדם עשה, בין בשוגג, בין במזיד, אומרים לו אחרי זה, יוצאים אחריו, אומרים לו, אבא, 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 רצים אחריו, ועושים לו צער גדול, אבא שלכם, אתה נראה כמו על איסטר, איך נראה, מאיפה יצא מכוער כזה? אומר, ממך יצא, מאיפה יצא מכוער הזה? יצא, והוא נהיה בפחד גדול ובצער גדול. לא באנו להפחיד, אבל ככה כתוב. לכן,
גוזרים בגזרה חמורה, אף אחד מיוצא חלציו לא יוצא. אתה רואה שזה לא פשוט. אדם שמבין, לא הולך יותר מדי לבית הקברות. הולך פעם בשנה. לא הולך, לא נמצא שם. למה? בית הקברות זה בית חרושת למזיקים. מסכן, באדם נכנס לשם, חוזר בצורה אחרת. בא לבית, רב עם אשתו, בא לבית, משתגע, מנסה ללמוד, לא מצליח ללמוד. למה? מסכן הוא עטוף בכל מיני מזיקים. אם אלה אדם שלומד, מתחברים אליו כל מיני כאלה שרוצים לאכול ממנו. איך כתוב בגמרא בברכות? הגמרא שואלת, איך המכנסיים של בני תורה נקראים? ואדם יושב בישיבה, איך נהרס לו המכנסיים? הוא לא עובד. ממה נהרס להם המכנסיים? אומרת הגמרא, משתפשפים בהם המזיקים. אתה מבין? הוא פתאום רואה הג'ינס שלו נהיה קרוע, נהיה עם קרעים. וממה זה נקרא? הוא אומר, זה מהמזיקים. המזיקים נקרא לו, נהרס למכנסיים, משתפשף למכנסיים. הדברים האלה הם לא פשוטים, זה לא בדיחה. ואריזל כותב, בלי פעידה לתעניות, לא יכול בן אדם להתקן. עכשיו הוא רוצה כל מיני שפע, כל מיני זה, הכל מוכן לו, בצינורות, הכל עומד, אבל לא משוחרר. אין מי שיכול לעשות כמעט פעידה לתעניות רצופות. לכן, כתבו רבותינו, המקובלים, לא הפשטנים, את הפעידה לתעניות הזה, פודים. פודים. משתדלים לעשות תענית יום אחד. מי שלא יכול לעשות גם תענית יום אחד, אז הוא לא מתענה. אבל פודה את הפעידה לתעניות. והרבה שאלו, מה זה פדיון פעידה לתעניות? איך פודים את הפעידה לתעניות? לצערנו, וזה בגלל שלא מבינים. אין לי ספק בכלל, שאם בן אדם, אם היינו, לא בן אדם, אם אנחנו, אם אני הייתי מבין, היינו מבינים מעט כמה שפע גדול מחכה לאדם ומתעכב לנו בגלל הדברים הלא טובים שיש בנו, היינו מסירים הדברים הלא טובים והיינו מיד הולכים לתקן ולשחרר. אתה יודע שהולך להגיע לך שפע ענק והוא תקוע בתוך צינורות. לא תביא אינסטלטור שיפתח לך את הצינור שיצא כל השפע הגדול יורק עליך, ואז באים לבן אדם ואומרים, תתענה. הוא אומר, אני לא יכול. לא יכול להתענות, ובאמת הוא לא יכול. אם הוא יתענה כל יום, יתענה כל יום, הוא חס ושלום יהיה מצמק. הוא לא יוכל להתרכז, הוא לא יוכל ללמוד. הוא שכיר, עובד אצל בן אדם. הוא יגנוב אותו. הוא רוצה ללמוד תורה, הוא לא יוכל לשבת ביישוב הדעת. באו רבותינו הקדושים, הרן הבן איש חי ועוד הרבה מרבותינו, ואמרו, אפשר לבדות את התענית. מה יצר הרע בא לאדם? כמה צריך לבדות? 10 שקל, 20 שקל. מה קרה לכל הישיבות המקובלים האלה? נהיו גנבים? מאיפה הגיעו? לסכומים האלה, מדברים איתך 1,000+ שקל, צריך לדעת, אבל אל תיבהלו מזה. 1,000+ שקל לפדיון תענית לפי האריזל, זה אמרו בשביל להקל על הציבור. זה אמרו בשביל להקל. זה לא שלקחו מחיר גדול. אדם, אומר רבנו אריזל, צריך לבדות 84 תעניות שלו ב5 בחינות ח'. הוא הרופא הגדול, אנחנו לא מבינים כלום. לא יודע מה זה בחינות ח', לא יודע למה 84, הוא הרופא הגדול, הוא המבין. הוא אומר, אתה רוצה את השפע הגדול, אתה רוצה את הישועות הגדולות, אומר רבנו אריזל, 84 תעניות כפול 5 בחינות ח'. את הדבר הזה, אתה לא רוצה להתענות, אין בעיה, תבדה אותו. איך אתה פודה תענית? עלי בדאמת, איך פודים תענית? כמה עולה לך אוכל ביום? בלי עין הרע, כל יום אתה מרביץ. אוכל, נכון? ארוחת בוקר, אוכל לחם, אוכל חביתה, אוכל ירקות, אוכל בשר, אוכל עופות. לא מדבר על יום שהוא ככה מפנק את עצמו בפינוקים גדולים. כמה בן אדם יעשה חשבון? כמה עולה לו אוכל ליום? זה עלי בדמת, הוא היה צריך לעשות. המחיר הזה עולה לו אוכל 50 שקל ליום. תכף תראה לאן נגיע, כן? לא להתעלף בטעות. 50 שקל ליום, כפול פעידה לתעניות. אתה חסר חשבון, כמה אתה מגיע? שי, כמה מגיע? 4,200. אה? כבר הגיע לבד. תעשה את זה כפול 5, אז אדם יבוא לעשות פדיון ככה, יתרום 20,000, חמירה סקנת המיסורה, המסכן יכול להגיע ישר לעולם האמת, רק מהמחשבה שלו עכשיו, להוציא דבר כזה. זה קשה בן אדם. באו רבותינו ואמרו, אתה לא צריך לבדות לפי מה שאתה רגיל לאכול. כמה בן אדם יכול מינימלי לאכול? קראתי פעם בן אדם, הייתי מרחם עליו, חשבתי שהוא עני גמור.
הוא היה כל יום, הוא אומר לי, כמה הוא הצליח לאכול היום יותר בזול. אומר לי, היום יצא לי ארוחה 4 שקל. אני אומר, איך? כי לומד בנחלאות. הוא היה נמצא שם ליד. הוא אומר לי, הלכתי לחבא, אמרתי לו, אפשר פיטה אחת, ריחם עליי, נתן לי הפיטה. קניתי אשל ב2 שקל, אחרי זה הלך לחנות, לאיצ'ר, אמר לו, אפשר מלפפון אחד, עגבנייה אחת, היה לך חנות, היית שומע, בן אדם בא אליך, אפשר מלפפון אחד, עגבנייה אחת, היית לוקח לו כסף, קח 2 נשמה, קח 2. אז היה ככה עושה בבוקר, ככה עושה בצהריים, הייתי מרחם עליו, הייתי אומר, מסכן, אני. יום אחד, הוא בא אצלי בפורים, הוא ואשתו, והיה שותה. נכנס יין, יצא סוד. אל תסתכל עליי ככה. הוא אומר לי, יש לי דירה פה, ופה, ופה, ופה. שאמרתי, אולי שותה, לא מתכוון לומר. ואני שומע את אשתו צועקת עליו, שקט, שקט, אל תדבר כל דבר, שקט. מסכן, הוא לא היו מתייחסים אליו, אחרי שאשתו דיברה, נתנה אסמכתה לדבר. אבל מסכן, זה הצרה הכי גדולה, שהשם נתן לו שפע, ונגזר עליו לא ליהנות מהשפע. אבל יש בן אדם שנגזר עליו שפע, והוא לא יכול לקבל. אז אליבא דאמת, ככה היה צריך להיות פתאום. בא מרן הבן איש חי, רבי יוסף חיים, ואומר, לא, תיקח מינימליות, מינימלי של אכילה, עין בית דרם של פת, ועין בית דרם של לפתן. אדם אוכל עכשיו לחם עם מלפפון, לחם עם אשל, כך, כמה עולה 200 גרם, 216 גרם של לחם, 216 גרם של מה שאתה רוצה לאכול עם הלחם, משהו הכי מינימלי. באו רבותינו ואמרו, סכום מצומצם שאדם יכול לבוא ולעשות לעצמו סעודה אחת ביום מספיק, 3 שקלים, משהו כמו 3 שקלים, יבוא ויבדה את הפעידה לתעניות שלו, בערך יוצא 1,000+ שקלים. גם על זה, ותיעש הארץ, מה אני יכול לשלם סכום כזה? אבל תראה מאיפה הגעת. דיברו איתך להתענות פעידה לתעניות. באו רבותינו ואמרו, אין הגוף יכול לקבל את זה. תשחרר, תעשה פדיון תענית. אבל פדיון תענית תבדה לפי מה שאתה אוכל. קח את חשבון ההוצאות החודשיות שלך של האוכל, שאם היית מצמצם בחשבון האכילה שלך, גם הגוף שלך היה יותר בריא, וגם הכיס שלך היה יותר מלא. אבל מה לעשות? יש לנו רצון להשתמש. בא רבנו יוסף חיים ואמר לו, תבדה את זה לפי אכילה מינימלית. עין בית ועין בית. זה לא הרבה. גם זה קשה לאדם. מה עושים בכל מיני ישיבות שמקובלים? יודעים שבן אדם לא יכול לעמוד בזה. עושים עוד קומבינה. אנחנו היהודים אלופי הקומבינות, אלופי הקומבינות. לוקחים הסכום, גבוה, לוקחים הסכום, אומרים לך, בוא תקנה אותו, כמה אתה יכול לתרום? 200 שקלים? תקנה אותו ב-200 שקל ותתרום אותו. זה לא, זה בדיעבד גדול. זה בדיעבד גדול. הכל טוב, אבל זה לא קשור לתיקון האריזה. הכל, זה לא קשור לתיקון, אתה יודע שלא, זה לא קשור לתיקון האריזה. עכשיו, בן אדם שעושה את הדבר הזה, בן אדם שעושה את הדבר הזה, ואני לא מדבר לאיפה הוא מביא. בן אדם שעושה את התיקון הזה פעם בשנה, הוא רואה ישועות, הוא רואה ישועות, הוא רואה ישועות, כי זה פשוט שכדאי ונכון לעשות. לכן אף על פי שעשינו פה תענית דיבור בבית כנסת, עושים עוד פעם את התענית הזה. מי שיכול להתענות, מתענה, מקבל על עצמו ביום רביעי התענית. מי שלא יכול להתענות, יעשה גם בלי להתענות, יבדה גם את התענית, אז אנוס, רחמנא פטרי, לא רק מי שלא יכול, מי שיש לו 1 ל-100, 1 ל-1,000, שיכול להסתכן מחמת התענית, לא מתענה, מגיע לבית כנסת ונמצא, אומרים גם סליחות, אומרים גם תיקון היסוד של רבי יוסף חיים, אומרים בלי נדר, גם פתאום הקטורת, שזה מועיל הצלה מכל עם הכוונות, יש תפילת עננו של הרשש, זה עושה נפלאות, אין ספק שכדאי גם להגיד לאנשים וגם להגיד לעצמנו לבוא להשתתף בתיקון הזה. מי שבאמת לא יכול, יבוא באופן פרטי וישן. יש פתרונות לכל דבר. יש אדם שעוזר לבנים שלו, עושה כל מיני דברים, יכול גם לתת חלק מהפדיון על חשבון מה שהוא נותן, מה שהוא נותן לעתיד. אבל אליבא דאמת, כדאי לבן אדם לעשות מאמץ, עושה מאמץ בדבר המינימלי הזה, של פעידה לתעניות של 216 גרם פת ו-216 גרם לפתן, שזה מינימום עניין של 3 שקלים, יעשה את החשבון של זה, את הדבר הזה ייתן בלב שלם או בנפש חפצה, בצירוף לתשובה. אני אומר, הנה, אני אומר את האמת, מי שלא מתכוון לעשות תשובה, וחושב לעשות תיקון, חבל שיוציא את הכסף, זה בזבוז ממון.
חבל, אלא אם כן יעשה איתו מצוות צדקה, תן אותה למקום טוב. תיקון הזה מועיל כשבן אדם מתכוון לעשות תשובה, אומר ריבונו של עולם, אני רוצה לעשות תשובה. ואז הוא לוקח הצדקה הזאת ופודה בה את התעניות. אם לא, אולי לא בזבוז ממון, אבל תיקון לא יכול לעשות כשיש עדיין קלקול. כמו שאמרנו, זה כמו שבן אדם יש לו נזילה בבית, במקום מתקן את הנזילה, הוא מתקן את הטיח, מתקן את הקיר. יעזור לו משהו? למה השקעת הכסף על סייד? לך תתקן את הנזילה. לכן בעזרת השם אני אומר לכם, אין מזרזים אלא למזורזים. אם יש פה מישהו שלא עשה את התיקון שאוהבים, לא להפסיד את זה. זה שווה להפסיד עם זה עבודה, שווה להפסיד דברים אחרים, זה שווה און עתק, זה מסיר את כל המזיקים, כל המקטרגים, משחרר לאדם שפע גדול, והשם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה להיות קדושים וטהורים. אני אסיים רבי הרב ניסן, דקה אחת מחילה, ביקשתי ממך לבוא מוקדם, ואני מעכב אותך. יש דבר אחד, אני אסיים בו, חוץ מהעניין של התיקון. הרבה לא יודעים, אולי נדבר על זה באורך פעם אחת. יש מושג של כוס של ברכה. מרן בשולחן ערוך פסק כדעת הרמב״ם שאין חיוב לעשות זימון על הכוס. אבל יש דעות בראשונים איך להסביר את הגמרא. יש דעה שאומרת שצריך לעשות זימון אפילו ביחיד, לא זימון, על הכוס אפילו ביחיד. אומר מרן לשולחן ערוך לדעה הזאת, אם אין לך יין, אל תאכל. כמו הבדלה, אל תאכל אם אין לך, אל תאכל אם אין לך יין לעשות זימון, לעשות ברכה על הכוס. להלכה לא עושים ככה, הפוך, בזוהר הקדוש משמע שיחיד עדיף שלא יעשה ברכה על הכוס. אם עושה, שים את הכוס על השולחן, לא יחזיק אותו בידו. יש אומרים, בשלושה צריך לעשות, ביחיד לא, ובשלושה חייב. ברכה על הכוס. ויש אומרים שלא חייב בכלל. זה שיטת הרמב״ם והריף. מרן, לפי כללי השולחן ערוך, פוסק כמו הדעה השלישית שהוא הביא. אבל גם לדעת מרן, יש עניין גדול בברכה על הכוס, ולא רק לעשות זימון על הכוס, אלא לשתות משירי הכוס הזאת. יותר אפילו משל קידוש. הרב מוצפי בספר שלו על שבתות הביא שאבא שלו סיפר לו בשם הרב יהודה פתאיה ובשם מרן הבן איש חי, שאדם שעושה זימון על הכוס שווה לו יותר מאלף עליות שישי שיעלה בבית כנסת. כך הוא כותב, אלף עליות שישי קיבל מהרב יהודה פתאיה ומרן הבן איש חי לא שוות ברכה על הכוס של היין ושתייה שלו. הגמרא מספרת במסכת ברכות שרב נחמן ישב בסעודה ועשו זימון והביא לרב נחמן לשתות מהכוס. ורב נחמן אמר לו, לך תביא לאשתי ילטה, אשתו ילטה הייתה שמה, לך תביא לה לשתות מהיין. לא צריך, כיוון שאתה שתית, היא מתברכת מהשתייה שלך. ילטה שמעה את זה, התעצבנה, נכנסה למחסן, שברה לו 400 חביות של יין. לא הבאת לי מהיין של הברכה, שברה לו 400 חביות של יין. מה הוא עשה? היה קם עליה, את לא יודעת מה עשית, את חלק מהשטן עכשיו, לא קם עליה שום דבר. אמר לו, עכשיו תפייס אותה, לך תביא ליין. אמר, הביא ליין, אמרה לו, מה זה עוזר לי היין שלך? זה לא היין של הברכה. אמר לו, זה היין מהבקבוק, זה נחשב מהברכה. אמרה לו, כמו שרוכל מוכר סמרטוטים, וכמו שבסמרטוטים יש קינים, ככה גם המילים שלך, באוויר, לא קיבלה את הדברים שלו, הקנית אותו קשה. למה? ידעה מה מעלה בכוס של היין. מה מעלה? לכן מהאדם, תעשה בכבוד, תעשה ברכה על הכוס. לא, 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 אתה. תחטוף את זה, זה שפע גדול מגיע בזה, וזה גם תיקון. גם תיקון לעניין הזה. כתב הרב מוצפי מביא שמה, גם בשם אביו, שזוכה להערה גדולה בתורה. המושג הזה של זימון על הכוס, וגם מי שרוצה ברכה, אני הכרתי אנשים שעשו את זה והתעשרו. לוקחים מהכוס של המברך, ותשאיר, אל תהיה תמה, תשתה את כל הכוס. לוקח ושותה ממנו, בזה ברכות ענקיות במיוחד אם המברך הוא תלמיד חכם. ברך הוא תלמיד חכם וברך כמו שצריך, הכוס שלו זה ברמה מאוד מאוד גבוהה. לכן רבותיי, יגידו לחברים שלהם, השתדלו לבוא מי שיכול לעשות מאמץ לבוא לתיקון הזה מחר בעזרת השם. זהו, זה שבוע אחרון, השם יעזרנו לדבר כבוד שמו. חזקים וברוכים.